מכתב באמצעות וידאו לנשיא המדינה מר שמעון פרס. היום אני עומד באתר הקרוונים גבעת המטוס, איפה שאני גרתי עד לרביעי לתשיעי 2005. אדוני נשיא המדינה מר שמעון פרס, אני סלחו אדגו או כל יהודי אתיופיה לא באנו מאתיופיה עד לכאן לישראל, לירושלים, בגלל שהיינו רעבים, בגלל שהיינו צמאים, או בגלל שממשלת אתיופיה גירשה אותנו. אתם כולכם מדברים על זה שאנחנו יהודים אמיתיים. אתם מספרים על סבל עינוי שעברנו בדרך בשביל להגיע לירושלים. איך זה יכול להיות? לאחר שמשרד הקליטה וחברת המידר ברביעי לתשיעי 2005 יצאתי לבקר בקברה של אמא שלי זכרונה לברכה, לקחו לי את הקרוון שלי בלי שום סיבה, ועד היום כמעט 7 שנים אני מתחנן, מבקש מול כל הגורמים, הגופים, ביניהם אתה נשיא מדינת ישראל מר שמעון פרס, שאתה הנשיא שלי, אתה לא יכול לפתור את הבעיה שמשרד הקליטה יצרו אותה. מה אני עשיתי? איך זה יכול להיות? במשך 7 שנים אני מתחנן ואתם לא אומרים די מספיק. ואיך אתם לא אומרים, איך קרה מקרה כזה שבן אדם יצא בבוקר, חזר בצהריים, לא מוצא את הבית שלו? עובדי משרד הקליטה ועובדי חברת המידר שלקחו לי את הקרוון שלי עם כל הדברים האישיים שלי, לא רק לקחו את הקרוון שאני יושם בו, לא רק לקחו את הקרוון, את הבית שלי, את האוכל והשתייה שלי, אלא לקחו את כל המסמכים שמעידים שאני לא חייב גרוש, והשאירו אותי כמו ציפור בלי כנפיים. במשך 7 שנים אני מתחנן, מבקש מכל אדם, למה אני צריך להגיע למצב כזה? אדוני נשיא המדינה, אני מבקש ממך וזועק, די לסבל, די לעינוי, די להתעללות, די לאכזריות. תחזירו לי את הקרוון שלי, תחזירו לי את הדברים הישים שלי, תנו לי לחיות, תתנו לי לחיות, תתנו לי לחיות, תתנו לי לחיות, אדוני הנשיא, תתנו לי לחיות. עובדי משרד הקליטה, עובדי חברת המידר, הם מפנקים את ילדיהם, בני משפחתם, הם מפנקים את עצמם. האם אני סלחו אדגו הבן אדם המכונך המתורבת על ידי הורי זכרונם לברכה, השחור שאני גאה בכך, יהודי מאתיופיה שאני גאה בכך, למה אני צריך לסבול את הסבל הזה? בגלל שני גופים, בתוכם אני מאמין אנשים בודדים מסוימים שעשו את מה שהם עשו. למה כולכם עוצמים אוזניים? למה כולכם עוצמים עיניים? למה ממשלת ישראל או עם ישראל מתעורר לאחרי שכבר קורה דבר גרוע מהכל, שהבן אדם הוא לא קיים, פתאום לכולם יש מה לומר? אדוני הנשיא, כל מי שמקשיב לי, כל מי ששומע אותי, תקדימו את המאוחר. הרבה מאוד מיהודי אתיופיה, לאחרי שהגענו לפה, התאבדו בגלל שאף אחד לא מקשיב להם, בגלל שאף אחד לא רוצה לשמוע אותם, בגלל שאף אחד לא רוצה לסייע להם. אני לא פושע, אני לא גנב, אני לא רוצח, אני אדם תמים, אדם מחונך, אדם מתורבת. אדוני הנשיא, אני שואל, אני אדם שלא יכול לשרוף צמיגים בכביש, אני אדם שלא יכול לאיים, אני אדם שלא יכול להרים יד על אף אחד, אני אדם שחונכתי, אני אדם שמאמין באלוהים. האם זאת המתנה? האם זאת המענק שאני מקבל מהמדינה שלי? האם זה מה שיהודי אתיופיה צריכים לקבל במדינה שלהם, על ידי העם שלהם? אדוני הנשיא, הזעקה שלי,
הקריאה שלי באופן אישי לי גם ככלל הציבור של יהודי אתיופיה שיש לנו בעיות עמוקות ביותר. אדוני הנשיא, אני שוב ושוב ושוב מבקש די לעינוי, די להתעללות, די לסבל ודי. תודה רבה.